איוש. טוב, אני פה אצל בת דודה שלי, ועכשיו אנחנו הולכות לסרט, ונתעד לכם הכל. טוב, נעדכן שנצא. אנחנו עולות למעלה. טוב, אני פה עם רומי. טוב, הגענו. הנה מה שרומי קנתה. אני קניתי פופקורן וטוויקס. ואנחנו מחכות פה שיתחיל הסרט. אוי, תקשיבו, אנחנו עוד שנייה גומרות פה כבר את הפופקורן. מתי מתחיל הסרט? אני לא אשרוד את זה. פתאום נכבה לנו אור. אימא, לאיזה פחד. בפרסומות. תשמעו, אפילו סיימתי את כל הפופקורן, ואפילו לא התחיל הסרט. עדיין פרסומות, כן? כבר 4:13 דקות. טוב, תגידו, קניתי ביצת הפתעה ומים, כי פשוט גמרנו את כל הפופקורן והשתייה. עכשיו נאכל. טוב, תקשיבו, יצאנו רגע מהסרט, ועכשיו כאילו אני פה במקדונלדס קניתי גלידה פיצוץ, ורומי עכשיו קונה המבורגר. טוב, שלי הגיעה. הזמנתי גלידת מיקס, משהו כזה. טוב, רומי פה אוכלת. אני הרגע סיימתי גלידה. זהו, עכשיו חזרתי הביתה ואני אוכלת סלט. זהו, ביי.